מתי שלושתנו נפגשנו לאחרונה? בואו לא נדבר. מתי נפגשנו שלושתנו אתמול? אימא. בשנה האחרונה? מה אני אומרת? מתי נפגשנו פעם אחרונה? איך יש לנו נפגשנו לאחרונה? אתמול. בקפה. מתי נפגשנו שלושתנו לאחרונה? לא, אז חזרנו את זה שוב, אני רציתי. טוב, בסדר. מתי? מה עשיתי? אני מלחמת להשתין. הוא? כן. מה את חושבת על וי? רגע. תפסיקו.
מתי יש לשתן אני נפגש לי לאחרונה? מתי יש לשתן אני נפגש לי לאחרונה? מתי ששנינו נפגשנו לאחרונה? טוב, סתם נציבי חברים. מה? די, פעם אחרונה, ואם זה לא הולך, אז זה לא הולך.